זה, מה זה הרובוטריק הזה? מה זה, מה זה, למה יש לה 80 גלגלים? זה לא עובד, לבדוק על ידי מחשב. אחר כך ככה, ליקויים בעלי משמעות נמוכה. טוב, אז מה היה עוזר אם הייתה נותנת לך ב-29 במקום 30? האלף שקל היה עוזר בכל זה? לא! נו, אז מה אמרת? אמרתי לה, לא רצתה. אמרתי, אולי טוב שלא, טוב שלא רצית. אין דבר כזה. אז לא לקחת את האוטו בסוף, בקיצור. אם ככה, אז מחפשים אותו אחר לאחותי. האם יש הסבר לזה שאוטו במחיר נמוך? איך את מבוגנת? לא רואים אותך. בום, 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 בום. אוכלים ארוחת ערב, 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 ערב. הולך תחתוך ירקות. למה אתה חושב שזה התפקיד שלי? זה התפקיד. Damn it, woman. I will tell you when to cook, what to cook, and how to cook. מה את רוצה? אני אחתוך על ירקות. מצחיק, אה? אדיר מילר, אימא. זה איך אנחנו רואים את ההופעה. יצא לך חזק. שמים את הערב. הוא אחד החזקים. יאללה, שאלה לטוב. שאלה טוב, אימא. זה היה לטוב, יאללה, ביי. טוב, אז אנחנו חוזרים לשגרה. בוקר טוב, יום שלישי. חזרנו מאיסלנד שבוע שעבר, והבעיה היא בחופשות שזה כיף. אבל זה דופק לך את כל השגרה. וכשזה דופק לך את כל השגרה, אתה מפסיק לעשות חדר כושר. טוב, אז כמעט 8. מה שבטוח זה ששעות עשיתי מספיק. חושך, וואלה, באמת חושך. היום זה יום די עמוס, לא רק בשבילי, יום עמוס בשבילי. למה? אז ככה, קודם כל, הולכת לחפש תחפושות. לי ולה בגדים לחינה, ואז היא הולכת להיפגש עם חברות במודיעין או משהו. אז יהיה לי חופש ממנה לפחות עד איזה 12 נראה לי. ומלא רעש, מלא רעש. אני עוד מעט, זה לא יהיה עוד הרבה פעמים שאני יורד לעזור לאמא שלי להביא קניות מהשוק. זה דבר שקרה המון בחיים שלי, אבל כשאני לא אגורת בבית היא פשוט תקנה פחות. מה זה הרובוטריק הזה? מה זה? מה זה? למה יש לה 80 גלגלים? בחיים לא ראיתי דבר כזה. נו, אז אמא, את מתרגשת לחתונה או לא? תגיד לך את האמת, אני עוד לא מאורגנת לחתונה. אתה מתרגש? לא, לא מתרגש. לא? אני לא יודע, אבל יש עוד... היום יום שלישי, אז נשארו עוד 45 יום. מה? עוד שאת מאחרת. עכשיו 12. כן, אני יודעת שמאוחר, אדוני. 12:10. אדוני, אני צריכה לקום אחר לעבודה גם. פרנסת יחידה. קיצור, אז איך תרגש לראות את כל הבגדים? של החינה? היו דברים שהם ממש קצת מוגזמים. אבל להגיד סתם, היו גם כאילו חלק מה... זאת אומרת, מה זה הדוקות? אמרתי, אני לא רוצה, אני רוצה שיהיה לי כיף, כאילו. לא, אותך אני רואה 30 תלבושות. 30 תלבושות זה לא מספיק. רק למשפחה, אנחנו יכולים לספר.